אברהם אבינו אומר, תשמע, אני לא מבין איך מבטלים יום אחד את המצוות שלי, את הייעוד שלי בעולם. אני פה בשביל זה, אז מה אני עושה פה? סתם? מי שבאמת בן אדם בעל אופי חזק, כשהוא מגיע לעבודה ואין לעבודה הוא מתעצבן. יש כאלה? אללה, איזה יופי שקט היום. עזבו אותי, תן לי לשבת. יש מכאלה שבאים לעבודה, יש כאלה באים לעבוד. זה שתי סוגים של אנשים. אחד בא לעבוד, אחד בא לעבודה. בא לעבודה. אוקיי, טוב. היי נרחי, מה קורה? שו, שוליים, כיף, כפליים, נן, עליים, גג, גרביים. בולי מוח. בוא נעשה קפה. חכה. בוא נחץ על הכפתור. כפתורים הבאים, ארץ כפתור. יאללה, נגיד שבע פעמים יאללה בכוח, עד שזה ירתח. הוא עומד. הוא הולך לעבוד בינתיים. הוא שירתח. כן, שים את הקפה. שם את הקפה, חכה צריך לבחוש. אני בכוח, גדולת ימיניך, יש בזה סודות, כל אחד יודע לעשות קפה עם קיימק, בלי קיימק, עם סיבובים, שש שמאלה, ארבע ימינה, יש בזה ייחודים, לא פשוט, לא כל אחד, מה קרה לך, אתה קפה שלי? של בדואים, אתה באמת נראה כמו בדואים. והוא עושה את הקפה, וחכה, הוא ישים את הסוכר, הוא שם את הגרגרים לאט לאט, וזה רואה איך הם יורדים, עוד ירבו, לאט לאט. קפה טקס של חצי שעה, פטפוטים עוד, גזלן, זה אדם שגונב את שמתם של בעל הבית, אתה גנב. מי שבא לעבוד רבותיי, תראו אותו עם אמביציה, טק, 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 טק. יום שאין עבודו בעל הבית, אדוני, אני משתגע מלא לעשות, תן לי משהו לעשות פה, עד שגע אותי.